והגענו למשנה ד' בפרק ג' במסכת קינים. בפרק הזה, במשנה הזאת, נדבר על תערובת עופות של סתומים ומפורשים. אז יש לנו שתי נשים, רחל ולאה. והם אמרו, תשמע, עד עכשיו היה משעמם במסכת. אז בואו נקשה על הכהן עוד יותר. אם עד עכשיו בלבלנו את הכהן, הוא לא יודע מה לעשות, יקריב למעלה למטה, הבאנו לו עופות מפורשים סתומים בתערובות, בואו נעשה לו משהו עוד יותר קשה. מה נעשה? שתיהם קנו 3 קינים ביחד. רחל הייתה צריכה להביא חטאת ועוד קן אחת שלמה, ולאה הייתה צריכה להביא עולה ועוד קן אחת שלמה. למה? יכול להיות שכל אחת מהם הייתה צריכה, נניח שילדה תאומים, והייתה צריכה להביא 2 קינים, ורחל הביאה קן אחד ולאה הביאה את הקן השני, והקן האחד של לאה, החטאת שלה נעלמה, או שהקריבה אותה כבר באופן אחר, ואצל רחל בדיוק קרה הפוך, העולה היא כבר הקריבה ואז נשאר להביא עוד חטאת, ואז נמצא שהן צריכות להביא סך הכל ביחד 6 עופות. אז רחל התקשרה ללאה, אמרה לה, לאה, למה שנביא כל אחת בנפרד? בואי נקנה ביחד, יש עכשיו מבצע, על כל קן שאתה קונה, קבל קן מתנה, אז בואו נביא 6 עופות ביחד. אז מה הם עשו? אמרה, אבל בואו נעשה איזה משהו ככה, שיהיה לנו את כל האפשרויות להקרבה. מה נעשה? ניקח עולה אחת, לי, לרחל, וחטאת אחת לך. בסדר? ניקח, הם עשו קן מפורשת, גם לשם הקורבן, וגם לשם האישה. אז העולה לרחל, והחטאת ללאה. קן אחת, הקן השנייה, הם השאירו אותה סתומה. לא יודעים של מי זאת, ולא יודעים לאיזה סוג קורבן. ואת הקן השלישית הם עשו אותה מפורשת, אחת עולה ואחת חטאת, אבל לא אמרו למי זה יהיה שייך, האם זה יהיה שייך לרחל וללאה. אז אומרת המשנה, חטאת ועולה, חטאת ועולה וסתומה ומפורשת, מה הדין? עשה כולם למעלן מחצה כשר ומחצה פסול. טוב, זה שוב אותו כלל שראינו אותו כל המשניות האחרונות. מכיוון שאנחנו יודעים שבוודאות יש לנו פה 3 עולות ו3 חטאות, אם הכהן עשה את כולם למעלה, ששם מקריבים את העולה, 3 עולות יהיו כשרות, 3 עופות האחרים שהיו צריכים להיות חטאת ולהקרב למטה, ויקריבו אותם למעלה, יהיו פסולים. אותו הדין יהיה שהוא יקריב את כולם למטה. כולם למטה, מחצה כשר ומחצה פסול. למה? כי אני יודע שבתוך התערובת של 6 עופות האלה, יש לנו 3 חטאות, יש לנו 3 עולות. את 3 חטאות הוא יקריב אותם כדין, את 3 עולות הוא יקריב אותם במקום הלא נכון, ולכן הם נפסלו. מה יהיה הדין שהוא יקריב חצי למעלה וחצי למטה? אומרת המשנה, חציה למעלה וחציה למטה, אין כשר אלא סתומה, והיא מתחלקת ביניהם. מה שכשר לי זה רק הקן הסתומה. כן, בסדר? בעצם, הרי שאר העולות, שאר הקורבנות הם קורבנות מפורשים. קן הראשונה היא קן מפורשת, והקן השלישית היא קן מפורשת. ואני יכול להגיד שהוא לקח את החטאת והקריב אותה למעלה, ולקח את העולה והקריב אותה למטה. לכן, אני לא יכול לדעת, זה המקרה הכי גרוע ביותר. בוודאי ששתי הקינים האלה, שהיו מפורשות, הן סתומות. הן פסולות. אבל הקן הסתומה, הקן השנייה שהן יהיו סתומה, היא בוודאי שהיא תהיה כשרה. בסדר? לכן, למה? כי היא סתומה. אני יכול להגיד שהוא הקריב את העולה למעלה, הקריב את החטאת למטה, וזה רק מה? אני לא יודע. אני לא יודע למי הוא הקריב לשם מה. לכן, הקן הראשונה והשלישית, כשהם נתפרשו לעולה ולחטאת, הן פסולות, כי אני חושש שהוא הקריב את החטאת למעלה ואת העולה למטה, ורק הקן הסתומה היא כשרה, שהרי הכהן הקריב ממנה אחד למעלה ואחד למטה, לכן זאת שלמעלה התפרשה לעולה וזאת שלמטה התפרשה לחטאת על ידי זה שהכהן עשה. אמרנו, או הקורבן מתפרש או בעשיית כהן או בלקיחת בעלים. ואומרת המשנה, והיא מתחלקת ביניהם. החטאת שבקן הסתומה, ועולה שבקן הסתומה, כל אחת עולה לאחת. כי הרי הם קנו את הקינים האלה בשותפות, אז לכל אחד יש מהם חלק בקן, ורק מה, הם לא יודעות מי עלה למי, ולכן מה הם צריכות לעשות? הם צריכות להביא את הקורבנות שלהם בשותפות. בשביל להשלים, הם צריכים להביא קן נוספת בשותפות, כדי להשלים כל אחת את הקן החובה שחסר לה. הם צריכות לקנות עוד קן ולהקריב אותה בתנאי. אם בתחילה הוקרבה העולה
לרחל והחטאת הוקרבה ללאה, אז עכשיו העולה תהיה ללאה והחטאת תהיה לרחל. ואם היה להפך, אז להפך. בסדר? זאת כמובן, חוץ מהעוף הנוסף שכל אחד צריכה להביא, במקום החטאת והעולה המפורשת שבקרן הראשונה, שהם גם כן ספק פסולות. כל זה פירוש לפי רש"י וסייעתו, ועוד מפרשים, שהם מפרשים שהקינים לא יתערבו, והכהן פשוט יקריב כל קן בפני עצמה. למה רש"י פירש ככה? כי זה נשמע מפשוט הלשון המשנה שאמרה אין קשר על הסתומה. הרי מה זה אין קשר? אם מדובר שכל המקרים, שבמקרה הזה שכל הכלים יתערבבו, יכול להיות שכל הכלים הסתומה הקרובה כולה למטה, יכול להיות שכל הסתומה הקרובה למעלה, אז בוודאי זה צריך להיות מחצה קשר ומחצה פסול, שאוף אחד ייפסל. אבל באו מפרשים אחרים ואמרו, שמע, הפירוש הזה הוא קשה. הפירוש הזה קשה. למה הוא קשה? כי הרי כל הפרק הזה במה מדבר? כל הפרק הזה מדבר על עופות שהתערבבו אחד בשני. שהתערב הסתומה במפורשת, סתומה בסתומה. אז משמע שגם המשנה שלנו עוסקת במקרה כזה שקורבנות התערבבו. עוד, אם אני מפרש לפי פירוש רש"י, אז לא ברור מה החידוש. מה החידוש פה? הרי פשוט שקינים מפורשות הן פסולות, כבר דיברנו על זה קודם. וגם מה שהכן הסתומה כשרה, גם זה פשוט. היא מתפרשת בעשיית הכהן, כבר דיברנו על זה גם כן במשניות הקודמות. לכן מפרשים רבים פירשו את המשנה הזאת כסתומה, כפשוטה, שמדובר פה בתערובת של עופות סתומים ומפורשים, שכל השלוש קינים האלה יתערבבו ביניהם, והכהן יקריב את כל העופות למעלה, או למטה, או חצם למעלה וחצם למטה, ומה שהמשנה אומרת, אין קשר לסתומה, היא לא מתכוונת שהכן הסתומה עצמה היא זאת שקשרה, אלא מספר העופות הקשרים שבתערובת הזאת זה כמספר העופות של הכן הסתומה. עד כאן משנה ד', פרק השלישי של מסכת קינים.